כתוב מסכת שבת ולא בירוקה שעל פני המים. שימו לב, יש לנו פה ירוקת. מהירוקת הזאת אפשר להכין פתילות. תראו, אנחנו נייבש את זה ואנחנו ננסה להכין מזה פתילות של שמן בעצם להדליק. ולמה המשנה אומרת לא להדליק בירוקה שעל פני המים? כי זה לא דולק יפה, אבל בכל זאת אנחנו ננסה. שמנו פה את הירוקת לריבוש. אפשר לראות, אפילו חילקנו את זה לחלקים קטנים שיעשה כמה פתילות, דקות, אבות. ממש בעצם הירוקת היא חוטים. נחכה, נמתין כמה שעות ונראה מה אנחנו יכולים להכין מזה. כמה ימים עברו והנה חזרנו לירוקת היבשה ויאללה, בואו נראה מה אפשר לעשות עם זה. הנה, זה הירוקת אחרי שהיא תייבשה. אפשר לראות את כל החוטים. מה אתם אומרים? איך זה ידלק? טוב? לא טוב? בואו ננסה. יש לנו פה את הירוקת היבשה, יש לנו פה פתילה שהכנתי, ויש לנו פה את הפתילה שטבולה בשמן. מה אתם אומרים, נדליק? איך זה יצא? בסוף כל זה דולק ממש יפה. קצת פיח, הריח אבל לא משהו.